מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. כל האוניברסיטה אודיוורסיטי. הערכת, הערכת מצב. פודקאסט מבית המכון למדיניות ואסטרטגיה באוניברסיטת רייכמן. שלום לכם וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט הערכת מצב מבית המכון למדיניות ואסטרטגיה כאן באוניברסיטת רייכמן. אני גיל תמרי ואני עורך החוץ, חדשות החוץ של חדשות 13, ואיתי נמצאים היום האלוף במילואים עמוס גלעד, ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה ויושב ראש כנס הרצליה שמגיע אלינו בחודש הבא. שלום. שלום. ודוקטור שי הרצבי, ראש התחום הבינלאומי והאזורי במכון. שלום שי. שלום. היום הפודקאסט שלנו עוסק באחד הנושאים הכי מרכזיים לחיים שלנו אה, במדינה הזו, אה, וגם יהיה אחד הנושאים המרכזיים כמובן בכנס הרצליה ה-21, שהתקיים בין ה-24 ל-25 ביוני, כאן בקמפוס של אוניברסיטת רייכמן, ואנחנו שואלים, האם... ישראל ללא ארצות הברית זה דבר שהוא בכלל אפשרי ואני רוצה למקד אתכם כי בימים האחרונים אחרי הביקור המאוד מוצלח של היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סליבן בסעודיה ארצות הברית מציגה לישראל תוכנית גרנדיוזית שיכולה לשנות את כל המעמד האסטרטגי של ישראל באזור זה כולל נורמליזציה עם ערב הסעודית ברית הגנה אזורית בדומה לזו שהופעלה אד אוק בליל הטילים מאיראן כנגד האיום האיראני. והתנאים הם בראש ובראשונה סיום המלחמה בעזה ועסקת חטופים, שזה לא דבר מסובך, מנגנון לניהול עזה שיכלול מעורבות של הרשות הפלסטינית, והצהרה ישראלית כלשהי שתייצר איזשהו אופק מדיני לחזון של שתי מדינות, ישראל ופלסטין. ואני רוצה לשאול אתכם בואו נניח שהולכים על זה, הולכים על המהלך הגדול הזה של נורמליזציה עם ערב הסעודית. מהן התועלות האסטרטגיות שיצמחו לישראל אם היא אומרת כן <coughs> להצעה האמריקנית חסרת התקדים הזו? חס וחלילה, <חס> ויכול להיות שזה יהפוך, שנגיד לא. מדוע? ארצות הברית היא עמוד תווך מרכזי בביטחון הלאומי. מה מסתתר מתחת למילים האלה? קודם כל, כל, כל חיל האוויר המפואר שלנו, הציוד, המטוסים, באים מארצות הברית. יש מטוסים כמו F-35, עולים 320 מיליון שקל אחרי הנחת חבר. לאחר מכן, יש בריתות אזוריות. קיבלנו המחשה, מתקפת טילים חסרת תקדים, ישירות לבסיס חיל האוויר הרגיש ביותר, נבלמה על ידי עוצמת צה"ל, העוצמה האמריקאית והבריתות האסטרטגיות במזרח התיכון, ביניהן בין מדינות ערב לבין ארצות הברית, וישראל היא חלק מהם. כל הדברים האלה נותנים מעטפת ביטחונית לישראל ומבטיחים את עתידה. מה בעצם מציעים לנו? ביטחון מוגבר, מציעים לנו גשר יבשתי שיפתח, יהודו, כלכלה עולמית עולה, דרך סעודיה, מדינה עשירה, האמירויות, כמובן ירדן עד ישראל. כל הנתיבים האלה יביאו לישראל שגשוג. בלי כלכלה אין ביטחון, אין ביטחון לאומי. ולזה צריך להוסיף, שאם אנחנו לא נהיה מחוברים לאמריקאים, מה נעשה מול הציר האיראני ההולך ומתעצם? בראשו של התהליך הזה, איראן היא על סף גרעין. מה זה נקרא על סף גרעין? שהיא יכולה לפתח תוך פרק זמן קצר נשק גרעיני, שיכול לאפשר לה לאיים עלינו, להרתיע אותנו, להרתיע, הכוונה היא בראיית האיראנים, שהם יכולים לתקוף אותנו ואנחנו אסור לנו לתקוף אותם. ואת כל העוצמות האלה מציעים לנו האמריקאים במחיר נמוך. אופציה למדינה פלסטינית, שיקום של עזה אחרת, ישראל תיגרר לממשל צבאי. כי מי שהיה אחראי על האזור הזה פעמיים, זה מעל יכולותינו הכלכליות, החברתיות, כמובן שהצבא יושקע. בקיצור, אנחנו בצומת. שהיסטוריונים לא יבינו, שדחינו הצעה מדהימה לחיזוק כוחה של ישראל מול האיומים המרכזיים. זה לא חמאס, זה איראן, זה חיזבאללה, זה כל המערך הזה שאיראן בנתה, ולנו מציעים להיות בעלי עוצמה, חלק מברית אסטרטגית, ולקבל מעטפת ביטחון משודרגת מארצות הברית. היה ולא נעשה את זה, נמצא את עצמנו מבודדים, נמצא את עצמנו בבתי דין, נמצא את עצמנו מתעסקים עם ביוב ומים ואוכלוסייה מובטלת בעזה ויהודה ושומרון תוססת וסכנה לעתידנו. ממש זה בידי ראש הממשלה. הוא חייב להחליט אם הוא הולך לדרך, לנתיב, שינציח אותו בהיסטוריה כמנהיג עולמי או לפוליטיקאי קטן שדרדר את מדינת היהודים לאסון. ככה זה פשוט, למרות שזה יש כאלה שיש כאלה שישללו את זה, זו הברירה, אני אומר את זה על סמך מעורבות ישירה ביחסים המיוחדים עם ארה״ב והעולם הערבי הרבה מאוד שנים. שי, איך אתה רואה את הדברים? תראה, אנחנו דוהרים לעבר צומתי, שמצד אחד יש לנו את היכולת לצאת מהמשבר האדיר. שאנחנו נקלענו אליו מאז השבעה באוקטובר, שבכל זירה וזירה שאתה מסתכל, אנחנו, לאן אנחנו צועדים? אם זה בדרום בעזה, אם זה בצפון, אם זה באיום האיראני, ועוד לא דיברנו על כל הבעיות הפנימיות בתוך המדינה. ובאים האמריקאים ואומרים לנו, יש לנו נתיב, יש לנו דרך לנסות להוציא אתכם למסלול אחר. עכשיו, אין ואקום. אין ואקום, אנחנו חייבים להבין. אם ישראל תחכה, ההחלטות יתקבלו מעליה, או לא יתקבלו בכלל איתה, ואנחנו רק נצלול עוד יותר ויותר. בראייתי, אחד הדברים שממחישים את זה, זה הסיוע ההומניטרי. אין ספק שסיוע ההומניטרי חייב, וטוב שהוא נכנס לעזה. אבל, במקום שישראל תוביל את התהליך, ישראל... מצטיירת כמי שהיא נגררה, כמי שהתהליכים נכפו עליה. ומה שקרה, כאילו, גם אכלנו את הפירות הסרוכים וגם גירשו אותנו מהר. איבדנו את הלגיטימציה, הסיוע נכנס, איבדנו את הלגיטימציה, במקום להרוויח את, את כל הדברים, במקום לחזק את הלגיטימציה. ולכן גם פה, יש לנו את ההזדמנות לכונן איזשהו ציר אס אס אסטרטגי עם העולם הערבי. ראינו את זה רק לפני כחודש, במתקפה האיראנית, עד כמה שיתופי הפעולה עם האמריקאים... עם מדינות ערב, היו מאוד חשובים כדי לבלום את המתקפה האיראנית. עכשיו, יש מי שאומר, אוקיי, אז מה קורה בזירה הפלסטינית? גם פה, בעצם, מה ביידן אומר, וחייבים להביא את זה, מה ביידן אומר? הוא כל הזמן מדבר על רשות פלסטינית מחודשת. הווה אומר, עכשיו ישראל תוכל להיכנס לתהליכים, להיות משולבת בתהליכים, מה קורה ברשות הפלסטינית? איך משנים את הרשות הפלסטינית? זאת אומרת... מי שחושש שחוש, או, לא, או חושב, כל אחד בזווית שלו, שמחר בבוקר מזינה פלסטינית, ממש לא שם, אנחנו בתהליכים ארוכים, ובינתיים אנחנו מקבלים מה שנקרא צ'ק פתוח, תשלום במזומן, לצאת, או לאפשרות לצאת מהמצוקות האסטרטגיות האדירות בהן אנחנו נמצאים כיום. אני אגיד לכם איך אני רואה את הדברים האלה. הדברים האלה נראים שישראל מקבלת פה הצעת חלומות. משהו שקורה פעם בחייה של מדינה, לשנות, לעשות קפיצת מדרגה במיצוב העולמי שלה, במיצוב האזורי שלה. וישראל, בגלל ממשלה מאוד מאוד ספציפית, שלא מאמינה בחזון הזה, אולי מאמינה בחזון שלקוח אה, אה, מספרי המורשת אה, היהודיים אה, שנכתבו לפני אה, יותר מאלפיים שנה, לוקחת ועלולה אולי לאבד את אותה הזדמנות פז שאמורה להרים אותנו לרמות אחרות בכלל ולהבטיח לנו עתיד להרבה מאוד שנים קדימה. ולעומת האופטימיות שאחזה בסליבן, שעליה דיברתי כשהוא היה בערב הסעודית, הוא מגיע פה לפגישות עם נתניהו ועם הנגבי ו... על פי אנשים שדיברתי איתם, הוא יוצא מאוד מתוסכל בהרגשה שנתניהו לא בשל, זה ממש המילים, לא בשל למהלך שכזה, ובעצם אומר לאמריקנים לא. נתניהו רוצה נורמליזציה עם ערב הסעודית, זה כן, אבל הוא לא מוכן. לא למעורבות רש"פית בעזה ביום שאחרי, וגם לא מוכן להצהרה אפילו לא מחייבת על מדינה פלסטינית. אז סביר להניח, עמוס ושי, שלשם אנחנו הולכים. אז בואו נפרוט לפרטים. מהו הנזק שיכול להיגרם לישראל כשהיא אומרת לא? למעשה, על פי מה שמתפרסם, ישראל אומרת לא. לא, אנחנו כבר לא בצומת, אנחנו מעברו, ככה אני מתרשם. זאת אומרת, מה צפוי לנו? בעזה אנחנו עלולים להיגרר לממשל צבאי ישיר. זאת אומרת, הביוב, המים, החשמל, האבטלה של 75 ההרס הנורא שיש שם, כל זה מחייב שיקום. אתה לא יכול לנהל רק פעילות צבאית, ואם זאת תהיה רק פעילות צבאית, רק צה"ל יצטרך לשאת בנטל ההחזקה הישירה של עזה. זה פשוט נטל אדיר. יהיו לנו סדקים שילכו ויתרחבו עם מצרים. השלום עם מצרים אולי זה לא מובן לרוב התושבים או האזרחים שלנו, זה מתנה אחרי מלחמות עקובות מדם בינינו ובין מצרים. אבל זה לא שלום נורמלי, הוא יכול לקבל תפנית שלילית. כשאנחנו מסתכלים על סעודיה, זאת מדינה ענקית, שהחזיקה בגישה קיצונית ביותר, במקום זה, את כל העושר האדיר הזה, הוא התחבר ליכולות הכלכליות הדמיוניות המעולות של ישראל. אנחנו נאבד את כל הדברים האלה, נאבד אופציות כלכליות. אנחנו נמצא את עצמנו בעימות... עם בתי הדין הבינלאומיים בהאג יש שני בתי דין כאלה, אחד הפלילי ואחד הצדק, שניהם יכולים לגרום לנו נזקים נוראים, גם אם אנחנו נמחה ונזמין את השגרירים, אנחנו חייבים לעצור את התהליכים האלה. ואם אנחנו לא נעצור אותם, מבסוף עוד יכפו עלינו מדינה פלסטינית בהחלטות או"ם, ואנחנו נצא שכרנו בהפסדנו. עכשיו, קח מדינה אפילו כמו ירדן, יש שם אווירת עוינות לישראל שהיא לא תאומן. אם אנחנו לא נבלום את זה, בסופו של דבר היחסים הביטחוניים. ירדן, הממלכה השבט של ירדן היא עורף אסטרטגי לישראל. הם חוסכים לנו דמים. ולעומת זאת, האיום האיראני הולך ו... וצומח, ואפילו בתחום הדיפלומטי הם מצליחים. שגריר איראן בסעודיה יהיה בקרוב, וההפך. וכנ"ל אה, היחסי ההבנה עם מדינות ערב. לאן... אם אנחנו נאבד את דימוי העוצמה, ואני מאוד מוטרד מכמה אותות על הקיר. אחד שהאיראנים העזו לתקוף אותנו התקפה ישירה בהיקף כזה אדיר. זה נבלם, אבל גם הבלימה היא הייתה כתוצאה מברית עם ארצות הברית ומעין ברית עם מדינות ערב. אחר כך בעזה לא רואים לזה שום סוף. אנחנו בצפון בעימות שעלול להתפרץ לעימות מקיף שיפגע בנו פגיעה קשה, למרות שננצח בסוף, אבל במחירים נוראים. אפשר לבלום את זה או אפשר לעכב את זה כרגע. כחלק מאותו הסדר שאנחנו מדברים עליו. חייבים להזכיר, החטופות והחטופים, אם הם לא יחזרו חיים וחיות, זה דיראון עולם. זה לא רק... זה פשוט מעורר בעתה, שפתאום הם הפכו לאיזה ציבור שהוא מושא להסתה. איך מדינת ישראל תחיה עם זה שנשים נאנסות ומוכות, והחיילים שלנו והחיילים ולא רוצה להיכנס לכל הפרטים, שלא עשינו הכל להחזיר אותם, ולמעשה מה שיוצא. מתוך הקבינות, מה שקוראים לזה הדלפות, שזה לא הדלפות, אלא זה בעצם תסכולים נוראים, שראש הממשלה מונה את זה. ראש הממשלה בעצם בוחר בגורל אומלל שיהיו לו השלה... לישראל, שיהיו לו השלכות קשות מאוד, גם על הביטחון של ישראל, קרי על הקיום שלנו, וגם על הכלכלה, שזה חלק חשוב מהקיום שלנו, וגם על התקווה של הציבור פה. לאן אנחנו הולכים? זה הכל בידינו. מעולם אני לא זוכר בכל שנותיי הארוכות במערכת הביטחון. מעין מצב כזה שבמקום עוד מלחמה ועוד מלחמה ועוד מלחמה מציעים לך אופציות אדירות אחרי אסון נורא, שאני לא מדבר עליו כרגע איך היינו צריכים להתמודד איתו. כן, כמו שאבא אבן אמר, הפלסטינים אף פעם לא איבדו, פספסו החמיצו. הזדמנות, החמיצו הזדמנות לפספס הזדמנות, אפשר להגיד את זה גם עלינו. זה ממש גורלי, זה לא ייסלח, וזה הכל נובע מפוליטיקה אה, קטנה ועלובה של כל מיני חישובים שאפשר להיכנס אליהם, זה לא המקום. אבל זאת בחירה בין פוליטיקה קטנה ועלובה לבין אסטרטגיה, אסטרטגיה ענקית. ראש הממשלה יש לו הזדמנות להיחרט בהיסטוריה של מדינת ישראל והעם היהודי, ואפילו העולם, כמנהיג דגול, או ההפך. שי. השלכות שליליות רב-זירתיות, רב-ממדיות, בכל תחום, וזירה שניגע בה. Uh, אני רוצה להזכיר, ביידן בזמנו, uh, לפני כמה חודשים, חצי שנה, שנה, דיבר על הציר האסטרטגי, הנתיב הכלכלי, מהודו עד אירופה, שעובר דרך מדינות המפרץ, דרך ירדן, דרך ישראל, פרוספריטי כלכלי אדיר, עם כל הבנפיטים המדיניים סביב זה. איך אנחנו ממשיכים בעזה? מה, אנחנו נקלע לכיבוש ישיר עם כל ההשלכות ההרסניות? מה אנחנו נעשה בצפון? הרי בצפון אנחנו, יש לנו עשרות אלפי מפונים שאין אפילו אופק, אין תאריך לחזרתם הביתה. עכשיו מדובר על להעריך את זה עד סוף 2024, ומי יודע מה יהיה הלאה. אם אנחנו מדברים על הזירה הבינלאומית, ההחלטות שקיבלו למשל אירלנד, ספרד ונורבגיה להכיר במדינה פלסטינית, זו המחשה לכך שאין ואקום. אף אחד לא מחכה שישראל תמתין בטובה לקבל את ההחלטות, וההחלטות יתקבלו מעל הראש שלנו, וגם בתי המשפט בהאג. הרי אם תהיה נורמליזציה, תיווצר אווירה. מדינית אחרת לגמרי, שתאפשר גם לאמריקאים ולבעלי בריתנו לפנות לתובע, לדבר עם התובע מאחורי הקלעים, וגם זאת אומרת, לראות איך משנים או מעכבים או בוחנים שוב את ההחלטה או כל מנגנון אחר. אבל ברגע שאתה לא מקבל את ההחלטה בנתיב הזה, אתה בעצם דוהר, מה שנקרא, במדרון למטה. כמו שאמרתי, בכל זירה, בכל תחום, השלכות שליליות, הרסניות ומעבר לכך. אחד החששות, שביידן, והם בהישג יו להחלטה, אוקיי, אין לנו את ישראל, לא ברור מתי יהיה לנו, אנחנו רוצים לקדם הסכם בילטרלי. נכון, יותר מרודד, פחות גדול ממה שאולי יורש העצר הסעודי חשב מלכתחילה. אבל הם יקדמו את ההסכם הבילטרלי, ואז מה שאומר שהדרך של ישראל להצטרף לעסקה בלגע הבא, היא תהיה הרבה יותר קשה, לא בלתי אפשרית, אבל הרבה יותר קשה.